שלום, סרטון הבא על אינטגרל כפול, הוא יעסוק בקורדינות פופולריות, ונראה את התרגיל. נתון לתחום D שהוא X בריבוע ועוד Y בריבוע קטן שווה מ-2, ו-Y גדול שווה מ-0 קטן שווה מ-X, אז האינטגרל הכפול על התחום D של E, X בריבוע ועוד Y בריבוע DX DY שווה ל... אוקיי, אז בוא נתחיל עם הציור של התחום. נתחיל עם X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 2. או קטן שווה 2, זה לא משנה, זה אימא בפנים, זה מעגל שהרדיוס שלו הוא שורש 2. אם אנחנו מוסיפים את y שווה x, אנחנו מקבלים משהו כזה, כן, זה y שווה x. אנחנו מדברים על y קטן שווה מ-x, זה בעצם כל החלק. זה y קטן שווה מ-x, החלק הזה, זאת אומרת שבתוך המעגל. אבל שימו לב שאנחנו צריכים לחתוך אותו עם y שווה 0, שזה החלק הזה, מה שזה הופך לי, את התחום שלנו להיות רק הרבע מעגל הזה. אוקיי? יש לנו רבע מעגל, וברגע שיש לנו תחום מעגלי, אנחנו רוצים לעבור לקורדינטות פולריות, אז זה האינטגרל שלי, ואנחנו רוצים לעבור לקורדינטות פולריות, אני מזכיר לכם, הצבא זה x שווה r קוסינוס תטא, y שווה r סינוס תטא, יש לי יעקוביאן שהוא r, וכל פעם שאתם רואים x בריבוע ועוד y בריבוע, למשל כמו פה, זה נהיה r בריבוע. פשוט תציבו את ההצבות, תראו שזה יוצא r בריבוע. אז איך הולך לנו בין מה למה זזים הרדיוס והתטא? אז הרדיוס הוא כל מה זז ממרחק, מייצג לי פה את המרחק, ממרחק 0 עד מרחק R, כן? שה-R שלי הוא, זאת אומרת, עד מרחק R, עד מרחק שהוא הרדיוס שלי פה, כן? אני מזכיר לכם, זה X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה R בריבוע, אז הרדיוס פה הוא שורש 2. אז המרחק כל פעם הוא מ-0 עד שורש 2, מ-0 עד השפה של המעגל שהיא שורש 2. זה מה שזז לי המרחק מהראשית. הזווית שלי זזה מזווית 0 עד זווית, עד שהיא מגיעה ל-y שווה x, שזה זווית של פי חלקי 4. אז הזווית בין 0 לפי חלקי 4, לכל זווית כזאת, המרחק שלי זז מ-0 עד שהוא מגיע לשפה, שזה המרחק של הרדיוס שלי, שהוא שורש 2. אוקיי? והצבתי E בחזקת 4 ריבוע, ופה זה היה הקוביאן. אוקיי, בוא נתחיל לחשב עכשיו את האינטגרל הזה. שימו לב שפה יש לי משהו שמזכיר לי את E בחזקת F כפול F טאג, כי הנגזרת של 4 ריבוע זה 2R, זה כמעט מה שכתוב פה, זה כמעט F טאג, ואני יודע שהאינטגרל של הדבר הזה זה E בחזקת F. E בחזקת F כפול F טאג אינטגרל זה E בחזקת F, אז אם אני יוסיף 2 כאן וחצי, ככה לא שיניתי את התרגיל, אז יש לי בדיוק E בחזקת F כפול F טאג, ולפי מה שכתוב פה זה יוצא E בחזקת 4 ריבוע, חצי אני אשאיר חוץ. זה הגבולות אינטגרציה שלי, אז נציב שורש 2 ונפחית את ההצבה של 0, זה מה שנקבל. עכשיו האינטגרל, אגב זה צריך להוריד אותו כאן, אין לי פה, אין לפי R. עכשיו האינטגרל לפי תטא, זה פשוט יש לי פה מספר, כן, זה חצי כפול E בריבוע מינוס 1, אז המספר, האינטגרל של לפי תטא זה המספר כפול תטא, בין פי חלקי 4 ל-0, ולכן אנחנו נקבל פי חלקי 8 כפול E בריבוע מינוס 1, וכאן אנחנו סיימנו. הרבה בהצלחה.